בית קפה במרכז הארץ בקיץ האחרון. סביב השולחן יושבים אלוף לשעבר בצהל עם מי שהיו שניים הדיפלומטים הבכירים ביותר שלנו, עיתונאי לשעבר שכולם מכירים ויועצי תקשורת. המשימה, להלבין נשיא של מדינה אפריקאית על סף רצח עם, מפקד עליון של צבא שאונס בשיטתיות נשים וילדות, ולהפוך אותו להכיר התקשורת הבינלאומית. במלחמת האזרחים בדרום סודן, מלחמה שלפי דוחות האום גבתה כבר את חייהם של מיליוני אנשים, חייליו של הנשיא סילבה קיר משתמשים באזרחים כמגן אנושי, מרעיבים את האוכלוסייה ואונסים נשים שנקרות בדרכם. חייליו של הנשיא סילבה קיר זורעים הרס וחורבן בכל מקום אליו ומגיעים בדרום סודן. אבל יש גם אנשים שעושים עסקים וגורפים רווחים במקום הזה. אחד המוכרים והמקושרים ביניהם הוא אלוף לשעבר ישראל זיו, בתפקידו האחרון ראש אגף מבצעים בצה"ל. The people of Global CST combined vast experience and varied expertise gained as leading commanders in the Israel Defense Forces and Security Services. אבל מתמלולי השיחות שהגיעו לידינו, עולה כי הם עסקו גם בקמפיין שמטרתו להלבין את שמו של הנשיא האכזרי ולבצר את שלטונו. ולמטרה הזאת גייס זיו מלבד את אמנואל רוזן גם תותחים כבדים מהשדה הדיפלומטי. שגריר ישראל באום לשעבר רון פרוסאור ומי שהיה הקונסול הכללי בניו יורק אלון פינקס. צריך להגדיר מה המטרה שלנו. בסוף מדובר במנהיג שהחיילים שלו אונסים חיילות אום. ככה העולם תופס את זה. אני רוצה לשכנע אותו להגיע לאום. שיופיע שם. כל מה שצריך זה יומיים בניו יורק ושיעשה ויברח. שיופיע בעצרת הכללית וייתן נאום. נאום אישי, אמריקאי. בתפיסה שלי, זה אומר אפילו להביא איזה מישהי שאנסו אותה, שתעמוד איתו. לבוא להגיד, הנה אני. בעצם תראו, זה קשה לי. הגעתי כמוכם, השחורים, הגעתי מכלום. יספר סיפור אישי, יעמוד מולם. אני מכיר את האמריקאים, זה מרגש. תעזרו לי לעזור לעמי. באום, הוא רק אחד מ-193. Who gives a fuck מהנאום של נשיא דרום סודן? אני מכיר את נשיא דרום סודן, יש לי עליו לא מעט שעות. במילה אחת הוא פחדן. בשתי מילים הוא פחדן ענק. צריך לנעול אותו, לקשור לו את הביצה למוח ולשלוח אותו לאום. לחייב אותו. ובהחלט שווה להביא איזושהי נאנסת ושהוא יופיע איתה על הבמה. אם הנשיא ייפגש עם האיש שנאנסה או לא יודע מה, whatever, נביא אותה לאום והנשיא יגיד שהוא הקורבן, ואני, הנשיא, מגיע גם מהצד הזה, ואז יש לנו מטרה משותפת. אז יהיה אפשר לעשות שם כמה גימיקים. מטריד לחשוב שרון פרוסאור משתמש בידע שצבר כשגרירנו באום כדי לפתח רעיון ציני שכזה, ושעיתונאי ישראלי מציע לפטר את רמטכ"ל דרום סודן ולהכניס קצינים לכלא. רוזן גם מבטיח להשתמש בניסיון שלו כדי למכור את הסיפור לעולם. ישראל, אם הוא נוסע עם הנאנסת לשם, אני אומר לך בלי לשאול את אלון, אנחנו מביאים את זה לתקשורת כמו כלום. זה סיפור שהתקשורת תקנה. לא אומר שיחבקו אותו, יכול להיות שיגידו שזה מהלך ציני, יכול להיות שיבקרו את זה, אבל לא משנה. It doesn't matter how you spell my name. העיקר שתגיד אותו נכון. נשיא שמביא איתו אחת כזאת לשם, זה יצא. עליי. CNN, מי שאתה רוצה. אמנואל רוזן, אלון פינקס ורון פרוסאור עזבו את גלובל CST לפני כמה חודשים. אמנואל רוזן עזב בין היתר בגלל שלא רצה לקחת עוד חלק בהמשך התוכנית הפוליטית. אלון פינקס מסביר בשיחה איתנו את הסיבות שלא לעזיבה, ועל הדרך, למרות ההחשות של זיו, הוא מפרט את שלבי הפרויקט הפוליטי שלשמו גויס. לא הייתי בכל הישיבות, אני לא יודע מה, אני כולה שבועיים הייתי בעסק הזה, סביב החלטה של מועצת הביטחון, נסעתי פעמיים לדרום סודן, פגשתי את הנשיא, ניסיתי לשכנע אותו לנסוע לארצות הברית, לנסוע לאום, להסביר מה הוא עשה, להתחיל ברפורמות דמוקרטיות, ומי שהנשיא לא קיבל את רוב העצות האלה, אמרתי תודה רבה, והשבועיים הנשיא. אישה שנאנסה, לא נאנסה, בהחלט יכול להיות שהיה כזה רעיון, לי לא זכור, אני לא שמעתי, ודאי לא הייתי שותף לשיחות כאלה. זה יפתיע אותך אם אני אגיד לך שישראל זיו הכחיש לגמרי שבכלל היה פרויקט פוליטי כזה? מה את רוצה שאני אגיד? ישראל זיו צודק לכל מה שאמרתי לך עכשיו היה בשביל לבדר אותך על הבוקר? הנה, תיארתי לך את התוכנית, לא? ורון פרוסאור, שגריר ישראל באום עד לפני שנה,
סירב להתייחס. טוב, שמישהו ככה בצורה סדורה ידבר איתי, בסדר? ואחרי זה אנחנו נוכל... מה הכוונה בצורה סדורה? תודה. יש כאן נשיא שאומר לחיילים שלו, אתם יכולים לבזוז ולאנוס כל אישה שאתם רואים, ועכשיו אתם, הישראלים, מנסים לעזור לו? בדיוק בשביל זה נסעתי, להסביר אותו למצב שבו הוא יפסיק עם הדברים האלה. אני תפקידי לא להלבין את פניו, אלא לנסות לשכנע אותו, לפתור את הבעיה. כשראיתי שזה לא קורה, אמרתי תודה רבה והלכתי. פינקס אומר שהכוונה הייתה לעזור, אבל כפי שאומרת לנו פליטה מדרום סודן שחיה בעבר בישראל, הניסיון הישראלי לעזור לתדמית הנשיא בניגוד למה שקורה בשטח, רק מנציח את המצב. It's never changed. The same killing and dying and raving every day. People don't have even what to eat. It's getting worse. They should bring out the tool. So the world can find a way how to help.